מצלמה, אוקיי? אז המסך שאני רואה, אם הרזולוציה שלי נמוכה ומצד שני למטופל יש רזולוציה גבוהה, זה ייראה קצת משובש אצלי. והפוך, כלומר אם הרזולוציית מצלמה שלי היא לא טובה ולמטופל יש רזולוציה מאוד טובה למסך שלו, הוא יראה תמונה לא ברורה. כלומר, אז אנחנו רוצים את שני הדברים האלה שיהיו ברמה יחסית גבוהה. היום במכשירים זה לא כבר ממילא יחסית כל המכשירים הם ברזולוציות גבוהות? לא. לא. לא? זה לדוגמה לא. מה זה רזולוציה יחסית גבוהה במספרים? עברנו למסך הבא. אוקיי, מה אנחנו מדברים מבחינת נתונים מינימליים שאנחנו רוצים שיהיו לנו? אוקיי? אנחנו מדברים על זיכרון 2 ג'יגה בייט, שזה זיכרון המכשיר. המכשיר הזה לא טוב, יש לו זיכרון 1 ג'יגה בייט. אוקיי? הוא יהיה איטי מדי לשיחות וידאו. ואני יכול להגיד לכם מתוך ניסיון. אוקיי? המכשיר הזה יש לו 3 ג'יגה בייט, המכשיר הזה יש לו 4 ג'יגה בייט, אין לו שום בעיה. אבל הג'יגה בייט האחד הוא טיפה איטי והוא יכול להיתקע. אז אנחנו רוצים מכשירים שיש להם זיכרון מינימלי של 2 ג'יגה בייט.